האמת שרציתי, ישב לי הרבה זמן, כאילו, האח הגדול וזה, ואפילו ו... גם זימנו אותי, וקראו לי, והייתי, אבל לא יודעת על מה זה נפל. אמרו לי, תקשיבי, רק צריך לבדוק את זה משפטית, כי בדיוק הייתי בה... בהליכים של, ה... <מח> של הגירושים, וזה, אבל לא יודעת, אז זה נפל על משהו. אני רואה מה קורה היום בריאליטי, ולא הייתי רוצה להיות. את יודעת, שאני רואה את האח הגדול של העונה האחרונה, האח הגדול של העונה הקודמת, לא, לא הייתי רוצה להיות שם. החומר האנושי כבר לא... איבד קצת, איבד קצת את החרמות וההשפלות ולקחת מישהו וממש להתעלל בו, זה מפחיד. אני ממש ממש בשלב כזה בחיים עכשיו שממש בא לי אהבה. בא לי אהבה, בא לי זוגיות. בא לי למצוא את עצמי עם מישהו, אני לא הייתי עם מישהו שלוש וחצי שנים. וכאילו... לא, לא קיבלתי חום, לא קיבלתי מגע, לא קיבלתי אהבה, לא פידבקים של איזה טובה את, ואיזה אימאת ואיזה אישה. את, ו... זה חסר לי, בא לי תיקון yeah. על כל מה שעברתי, בא לי תיקון, בא לי לחוות משהו שונה. אולי זה יעכב אותי, כי הריאליטי של הרבה, עיכב אותי. עיכב אותי. ולא, זה, לא, זה, לא, זה, לא, זה לא נתן לי נקודות. זה שהייתי ברווק עם דודו אהרון. למה? זה הוריד לי. באיזה בחינה? שפטו אותי. נטע! וואו. מה מעניינים. נטע דנינו. צריך להגיד, אנחנו מכירות כבר שנים אחורה. נכון. אני חושבת כאילו מאז בעצם שפרצת לחיים הציבוריים, שזה בעצם בתוכנית הרווק. נכון. עם דודו אהרון. נכון, נכון. יואו, כמה זמן עבר מאז? מה, אני זוכרת את ה... שישבנו בקפה אילנס, את זוכרת? ועשיתי איתך רעיון. עשינו רעיון, ואז זה היה... מתי זה היה? לפני 11 שנה. יואו. 11 שנים. כן. Yeah. מטורף. וזוכרים את זה כאילו זה היה אתמול. נכון, איך זה? זה מה, זה לא, לא נמחק קצת על התקופה הזאת. מה, לה? וואי, תקשיבי, הייתי קונה את התקופה הזאת, לחזור לשם ושזה ייעצר. <laughs> כן? <laughs> כן. סתם <laughs> לא, אבל... וואו, תקשיבי, אני... אנשים מזכירים לי את זה. מזהים אותך עדיין לרחוב? כן, לא כן, אנשים מזכירים לי את זה. את הרווק ואת ה... כן. מה אז, אומרים לך? כאילו, יצאתי מהתוכנית הזאת, אומנם לא עם כלום, כאילו, לא עם שום פרס בסופו של דבר, עם שום דבר, לא עם זוגיות ולא זה. אבל כאילו, אה, נצרפתי לאנשים בתודעה, כאילו... אהובה כזאתי, ממית, כאילו, הפשוטה, מאמית, שמדברת עם כולם, ומתחבקת, וכאילו, מדברת עם כל אחד, ומשתפת, ומספרת, כאילו, לא נבהלתי מזה, עוד, לקחתי את זה כאילו למקום אחר. כן. אז נורא אהבו את זה, אנש, כאילו, הציבור, כאילו, נורא אהב את זה, כי אני נגישה להם. אני לא הסלב, כאילו, ה... כאילו, אל תתקרבו אליי. כן. Okay. כאילו, אני הייתי נורא נגישה להם, מדברת איתם וצוחקת איתם. וזה כאילו... זה, זה ממש זכור עד היום, וגם מחפשים אותי. מה זאת אומרת? כאילו... עבר כל כך הרבה זמן, ולא עשיתי שום דבר מאז. לא הייתי... כאילו, אני לא איזה... את יודעת, בתעשייה הזו, ועושה דברים, ו... את יודעת. אבל... אבל... מחפשים אותי, כאילו, איפה את? אנחנו רוצים, כאילו, מה, מה איתך? אנחנו כאילו התגעגענו, כאילו, אנחנו אולי עוד איזה תוכנית, אולי עוד איזה משהו, אנחנו רוצים לדעת מה קורה איתך, תשתפי על החיים, מה איתך היום, ו, כאילו, ממש, כאילו, יש אנשים שהולכים איתי, את יודעת, כזה כמות של אנשים שעד היום כאילו הולכת איתי. מאז התוכנית. כאילו, אז כאילו, אז באמת תעני על כל מה ששאלת את עצמך עכשיו, איפה את, אולי עוד איזה תוכנית, אולי כאילו, אז זה נגמר בזה שדודו אה, אהרון בחר בך, לכל מי, את יודעת, מי שצופה מאזין בנו והוא לא, אה, נכון, הוא יותר צעיר מזה, הוא בחר בך, אבל לא יצא מזה זוגיות, נכון, נכון, לא הייתם נכון. ביחד, לא, בכלל, בכלל, mm -hmm. ו... כן היה סביב זה הרבה עניין, אבל כוכבים, תהילה, כן בהתחלה סוכרת והיית כן. ככה מן הכוכבת, נכון. מה שנקרא 15 דקות תהילה, נכון, כן היה, שם. היה, היה בקטנה, אבל נגיד אם זה היה קורה היום, אני חושבת שהייתי וואו. כן? כן. אם זו הייתה תוכנית הייתה היום קורת, הייתי וואו. כי מה ההבדל? כי לא היה שם, לא היה אז את האינסטגרם ברמה הזאת כמו היום, שאתה כאילו, כל אחד פורץ דרך היום, כל אחד היום הוא עושה משהו כזה קטן והוא... כוכב. והוא כוכב. אז את יודעת, וזה גם היה ערוץ 10, זה לא היה 13, 12, לא היה... זה לא היה, לא היה את הבאז על זה. וגם הוא, גם... גם דודו בעצמו, את יודעת, הוא... התוכנית הזאת הייתה כמו תוכנית ניסיונית כזה, כאילו... כאילו מצד אחד הוא מאוד רץ... זה מאוד עשה לו את זה, 16 בנות, וילה, אבל מהר מאוד, עוד במהלך הצילומים, כבר אני הבנתי לאן, לאן אני נכנסת, כאילו לאן נכנסתי, ואני דווקא לקחתי את זה למקום אחר. כולם שבאמת היו ברגש. ו, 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 זה קסם להם, הוא קסם להם, את יודעת, ממש כאילו, כן, רצו אותו. אני באתי לעשות טלוויזיה. אני ראיתי שהאורחים, וכל הצוות מסביב, נדלק עליי פגז, כי לא נעלבתי, לא נפגעתי בזה שהוא לא בחר אותי, כן, בחר אותי. לא, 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 לא לא לקחתי לא את זה. לא הייתי במקום רגשי. לא הייתי במקום רגשי. ועשיתי להם טלוויזיה, עשיתי להם את הצחוקים, את האווירה, את, הווירה, את הוויב. ואפילו היה לי פלירטוט שם עם אחד הצלמים שהתאהבתי בו, כאילו אני אומרת לך, הייתי מואבת, הייתי חכה שהוא יעיר אותי בבוקר, באהבה כזאת. איפה הוא? לאן הוא הלך? לא יודעת איפה הוא היום. אבל כאילו... כי ברוב שלו הייתה אינטראקציה, ואז היו שמועות שהוא בכלל עם האקסיט שלו, והוא כן חוזר אליה ולא חוזר אליה. ואז כשיצאתי שמעתי שהוא בכלל היה מסיים צילומים הולך לאיזה מועדון בתל אביב עם שולחנות וזה ועם בחורות, אז אמרתי כאילו, הלילה אתה תבוא לעשות סיבוב? אני כבר הבנתי. את מבינה? את אמרת אני אעשה את הסיבוב. אני כבר הבנתי, אני עשיתי את הסיבוב, אני הייתי שחקנית. בסוף גם הוא בחר אותי, כי אני לא יצאתי איזה מושפלת כזה, מקום שני, שלישי, יצאתי כן. מקום ראשון, אבל הוא ידע, וכולם ידעו, שהכי קל יהיה לו כאילו גם להגיד לי, שומעת, זה גם נגמר. כן. כי אני לא אקח את זה כזה קשה, אני לא אשב ואישב ואיתאבל ואהיה כן. בדיכאון. מבינה? כן. אז זה... את, את שמחה אני... על התוכנית הזאת? כן. במבט לאחור? כן. כן, אני לא, לא מתחרטת על זה. למה בעצם לא עשית עוד ריאליטי מאז? האמת שרציתי. ישב לי הרבה זמן, כאילו, אח הגדול וזה, ו... ואפילו גם זימנו אותי, וקראו לי, והייתי, אבל לא יודעת על מה זה נפל. לא יודעת, אפילו הייתי ממש, הייתי כמעט בפנים, כאילו, בזונה. היה איזה עונה? בעונה, אה, וואו, לפני שנתיים. אה, הייתי ממש עם, עם העורך, אה, והוא אמר לי, כאילו, ממש... אמרו לי, תקשיבי, רק צריך לבדוק את זה משפטית, כי בדיוק הייתי בה, בהליכים של, ה, mm -hmm. של הגירושים וזה, היה, אבל לא יודעת, זה נפל על משהו. זה נראה לי, זה היה בעונה של ה-VIP. אוקיי. Okay. בעונה של ה-VIP זה היה. וזה באמת נפל, וכאילו... וזהו, אבל אני רואה מה קורה היום בריאליטי, ולא הייתי רוצה להיות. את יודעת, כשאני רואה את האח הגדול של העונה האחרונה, אח הגדול של העונה הקודמת, לא, לא הייתי רוצה להיות שם. למה? החומר האנושי כבר לא... איבד קצת, איבד קצת את החרמות וההשפלות ולקחת מישהו וממש להתעלל בו, זה מפחיד כי אני אומרת כאילו אולי, אולי אני גם לא אעבור טוב, לא יודעת, לאנשים ואני פתאום אתגלה כאיזה, לא יודעת, אגואיסטית סוציומטית שלא מבשלת, שלא מנקה, שלא תורמת לקבוצה, לא יודעת מה ויעשו עליי איזה לינץ' כזה חברתי, אני מאוד פוחדת מזה. כן? זה מפחיד אותי, כן. ועדיין, תן. נגיד אם תהיה לך אופציה להיכנס לעונה הבאה של האח הגדול או בכלל, כל תוכנית ריאליטי, את דיברת על האח הגדול, אבל אני מניחה שיש עוד אופציה, אה, זה משהו ש... תראי, אני, אני ממש ממש ב... ב... בשלב כזה בחיים עכשיו, שממש בא לי אהבה. בא לי אהבה, בא לי זוגיות. בא לי למצוא את עצמי עם מישהו, אני לא הייתי עם מישהו שלוש וחצי שנים. וכאילו... לא, לא קיבלתי חום, לא קיבלתי מגע, לא קיבלתי אהבה, לא פידבקים של איזה תובעת ואיזה אימאת ואיזה אישה, ו... זה חסר לי. כן. אז זה, זה, ה... למצוא, למצוא את הפרטנר הזה. ה... ה... בא לי תיקון, כן. על כל מה שעברתי, בא לי תיקון, בא לי לחוות משהו שונה, אחר, כאילו, ש... גם סוף סוף אני אני. כן. כל אז, מה שמשתמע מכך. אז את אומרת, את זה, כאילו בהקשר של תוכנית ריאליטי זה משהו שאולי יכול לעכב אותך בדרך לשם? כן, אולי. אולי זה יעכב אותי. כי הריאליטי של הרבק עיכב אותי. עיכב אותי. לא, זה, לא, זה, לא, זה, לא, זה לא נתן לי נקודות. זה שהייתי ברבק עם דודו אהרון. לא, למה? זה הוריד לי. באיזה בחינה? שפטו אותי. שמו אותי בתווית של איזה של אחת, של... של, של... פרחה או לא יודעת מה, סלאש ארסית כזאת, שאוהבת מזרחית, שקורץ לה כל העולם הזה, וזה בדיוק הפוך. אני בדיוק ההפך. אז שפטו אותי. אז הגברים גברים. ו... לא היו לך הרבה מחזרים לא, אחרי לא, זה? הרבה לא, הצעות? לא, או... לא, לא. לא. ו... ואני זוכרת שנכנסתי לזוגיות עם, מי, עם מישהו שצעיר ממני, רק בשביל לנקות את, ה, את הרווק, אבל שוב פעם, כדורגלן. אז זה גם איזשהו טייפ כזה שהוא לא, כאילו, דומה. כן. אז אמרים, כדורגלנים, את יודעת, כן. האורך, האורך החיים שלהם כזה, הוא כן. אחר. ואז טסתי לחו"ל. ואז חזרתי, ואז טסתי הכרתי... לחו"ל לתקופה? טסתי לחו"ל לתקופה. בכוונה? בכוונה, כדי בכוונה. בכוונה, כדי להתרחק. ו... וכשחזרתי הכרתי את הגרוע שלי, דאז. אז תכף אנחנו נדבר עליו, אבל אני רוצה, בא לי כאילו לשמוע רגע על לא, ה... אה, עוד משהו, על, לשאול לך עוד משהו על תוכניות ריאליטי. אה, mm. אם הייתה עוד תוכנית שידוכים, היכרות, אה, אפילו חתונה עם הבת ראשון. בא לי, אני הפעם, בא לי... מצד אחד בא לי מאוד שיבחרו אותי, שיבחרו בי. אבל אני חושבת שהפעם אני צריכה לבחור. אני צריכה לשאול את השאלות, אני צריכה לדעת מי הבן אדם, ומאיזה רקע הוא בא, ומי הוא, ומה הוא. אני. למה? כי הטעות שעשיתי, אני שילמתי, אני משלמת עליה עד היום מחיר כבד. הרי כל החיים האלה זה החלטות, זה בחירות. הבחירות שלי בסופו של דבר לא, לא, לא נכונות. על איזה בחירות את מדברת? הבחירות של בני זוג, okay. כביכול, מה זאת אומרת בחירות? אני בחרתי וגם בחרו בי, אבל לא שאלתי את השאלות, לא לא בדקתי באמת לאן אני, לאן אני נכנסת, מי הבן אדם. הה... כל הזמן מה שהניע אותי זה רק הרגש, האהבה, אהבה רגש. והיום בא לי בחירה מהראש. בא לי לבחור מפה. כן. הרגש בא, יש רגש. הוא מגיע, אהבה, היא מ... היא, היא, היא... בא לי ללמוד לאהוב. ללמוד לאהוב. מבינה אותי? כן. לא לאהוב ואז... ואז כל הדברים הלא טובים קורים, ואז את יודעת, רגע, אבל את כבר אוהבת. מה, מה אני עושה? אבל למרות שבדיוק על <laughs> זה, על מה שאת מדברת עכשיו, דווקא אולי תוכנית היכרות, כן. או אפילו תוכנית כמו חתונה מבת ראשון, שבוחרים בשבילך, יכול להיות שלך זה דווקא טוב, כי כמו שאת אומרת, הבחירות שלך עד היום לא היו נכונות, זאת אומרת, נכון. יש משהו שבסוף נכון. להימשך אולי לאותו טייפקאסט, לאותו סגנון, או לא לשאול את השאלות הנכונות. נכון, אבל מצד שני, אמיתי, הכי אותנטי, והכי כאילו, הכי לא... אני ראיתי את העונות של, נגיד, שחת עונה בבת mm -hmm. ראשון, אני לא חושבת שאני כזאת איכותית מבחינת אישה. את יודעת? אני לא ואני לא מרוויחה איקס כסף. אני בסוף של דבר אם חד הורית שמגדלת שני ילדים לבד, מקבלת כסף מביטוח לאומי, כן, קצבת מזונות, כי האבא של הילדים לא משלם, ואני אומרת, יש לי להציע בתוכנית כזאת. כאילו, איזה גבר ירצה אותי. זה באמת, זה, אני משתפת אותה, הנה, עכשיו אני אומרת את, ה, את האמת, את, את הבפנים, שזה האמת שאני הולכת איתה. כאילו איזה גבר מצליחה, אני לא יודעת מה, ככל שיהיה, ירצה כזאת. למרות שאני סופר חזקה, וכל מה שעברתי בחיים, וואו, כאילו, הכי אפשר לצאת איתי למסע הזה שנקרא חיים, כי מה שעברתי, שימי בחורה אחרת, אני לא יודעת אם היא פה איתנו היום, ולקחתי את זה עם חיוך, ועם שמחת חיים, ותפקדתי כאימא, ולא נשברתי, ולא שקעתי, ולא הייתי במיטה. ולא התחפרתי, דווקא לקחתי את זה למקום של העוצמה, של החוזק, של איזה אישה אני, איזה אימא אני. איך המשכתי לגדל את הילדים שלי מתוך השבר? אז בדיוק בגלל זה. למה את חושבת על זה? אז אני לא יודעת, זה הקונפליקט. זה המחשבות שלי, כאילו מצד אחד איזה גבר ייקח אותי. אני עם חד הורית כדי שאני אגיד לבד, גר אצל אמא שלי בבית, עדיין אין לי... מאוד קשה, מאוד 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 קשה, אבל לא חסר להם כלום, ואני מצליחה הכל, כל מה שאני רוצה אני מצליחה. ומצד שני, אני לא ה... הטייפקאסט הזה של... את באה עם חבילה. נכון. בסדר. נכון, אני באה עם חבילה. בסוף לכל אחד יש את החבילה שלו. נכון, נכון. ואני לא יודעת, אני אהיה מאוד מופתעת אם האורחים של חתונה בבת ראשון יגידו, וואי, זאת אנחנו... בוא נשקול את זה. בוא נראה. כי את היית עושה את זה? אולי כן הייתי עושה את זה. כן. הייתי עושה את זה. בגלל שיבחרו בשבילי. ואז אולי הבחירה תהיה מדויקת יותר. כן. גם אני מאוד אוהבת את ה... את ה... אתה יודעת, את האקשנים הזה של ה... לא להכיר, של הלראות, שזה שזה הליבר, של... יש משהו מאוד מושך מלכתחילה. את גם אוהבת מצלמה. נכון. ואת גם לא מפחדת ולא מתביישת ולא מתביישת ואני מזוהה עם הרגשות שלי נכון דווקא אני ממש לא אוף דה רקורד את יודעת כן אני הכי אני חושבת שאין לך מה להפסיד גם נכון בואי נדבר בעצם על כל מה שעברת בשנים האחרונות ספרי כאילו בקצרה את הסיפור על בעלך שהכרת התחתנת התגרשת כל מה שככה כן. היה. אז אני חשבתי שהכרתי את אהבת חיי. באיזה גיל זה היה? בת 28. לפני חמש? ארבע שנים? לא, אני בת 38, זה כבר עשר שנים. אני בהלם. כן. 38 חגגתי. אהה, <gasps> כן. הייתי <gasps> בטוחה שאת בת 34-33. לא, איפה? הלם, <laughs> אוקיי. נראית <מירת> מעולה. תודה. <laughs> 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 אז חשבתי שהכרתי את אהבת חיי. באמת, זה היה סיפור אהבה. אבל באמת הרגשתי שכאילו ממש סוף סוף הכרתי מישהו שאוהב אותי, אוהב אותי כמו שאני, ובאמת הצלחנו לרקום מערכת יחסים די טובה האמת בהתחלה. היינו גרים בתל אביב ובילינו וחיינו ועשינו ושנינו כאלה יפים והוא יפה בתואר, כאילו היו מסתכלות עליו כאילו והבחור ההולנדי שלא גדל בארץ, שהוא מאוד אנונימי, פרטי כזה, מאוד לא אוהב לדבר על עצמו. כלומר צריך לקלף היה, לקלף. אני אוהבת את זה, אני אוהבת את הטיפולים האלה. כאילו, שזה אני, שאני צריכה לגעת ולנבור ו לפצח. ולפצח. ו ואני זוכרת עבדתי באיזושהי עבודה בתל אביב, הוא היה בא כל הזמן כל צהריים להביא לי סנדוויצ'ים, הוא היה כותב לי, הוא היה משאיר לי כל מיני מחוות קטנות כאלה, ממש היינו מאוהבים. ומהר מאוד חתונה, מהר מאוד רצה לתחום אותי, שזהו את שלי, ו... מהר מאוד זה ברמת החודשים? מהר מאוד ברמת החודשים. אחרי שמונה, אחרי שמונה חודשים יצאה לי נישואים, ואחרי שנה התחתנו, ובחתונה הייתי בהיריון. כל מה שחלמתי, כל מה שרציתי, התנפץ לי בשניות. עכשיו, אנשים לא יודעים שאת הסימנים אני ראיתי מהר. אבל היה לי מאוד קשה לפענח אותם, כי חשבתי ש, שאני בתוך מערכת יחסים, תוך זוגיות, שככה נראית נישואים. כאילו ה-ups and down האלה, עליות והירידות. חשבתי ש, שזה ככה. מה זה עליות וירידות, לדוגמה? ש... כל הזמן קרו לו דברים. גם לפני החתונה, איזה מישהו עקץ אותו, אלא הוא ישלם מקדמות. טוב, זה בא ממני. אחרי החתונה נגור קצת אצל אימא שלך, כי אנחנו לא נשאר לחיות פה. אני רוצה, פה. אני רוצה לחזור להולנד. אמרתי לו, בסדר. ולך לא הייתה בעיה לא הייתה בעיה. לי בעיה. לא, לא הייתה לי בעיה. ואני רואה שאני נשארת אצל אמא שלי עוד חודש, ועוד חודש, ועוד חודש, ועוד חודש, ועוד חודש, וכבר שנה, ואני חיה עם בן זוג אצל אמא שלי. כן עובד, לא עובד, כן, כן, אה, כן מצליח פה, לא מצליח פה, והנה הוא הסתכסך עם זה, והנה הוא רב עם זה, והנה מפטרים אותו, וכל הזמן בעיות. אמרתי, טוב, אני, משנה, אני כבר מצאתי את עצמי עם שני ילדים, עכשיו. אני מאוד אהבתי אותו, ומאוד רציתי שיהיה לו טוב, ומאוד... אה, אה, שבאתי כל הזמן, אה, טוב, בוא נחשוב ביחד מה עושים, לא, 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 לא האגו, האגו הגברי הזה של מי אל תדאגי לי, כאילו, למה שתדאגי לי? אני, אני יודע מה אני עושה. ומצאתי את עצמי, תוך מערכת יחסים שקרית, הולכתי שולל, הרימו אותי. גם בכסף, גם את המשפחה שלי, את אימא שלי, את אבא שלי, את אח שלי. התגלה כנרקסיסט. זאת מחלה שלא מדברים עליה היום, זאת מחלה. זאת מחלה של התרופה. למען דיפרסיה יש תרופה, לסחיט יש תרופה, יש כדורים, יש זה. לנרקסיזם, לנרקסיסט, לנרקסיסטיות אין תרופה. מתהלכים בינינו מלא כאלה גם. שמע, זה לא, לא יודעים. איך זה מתבטא, כאילו איך זה התבטא מולך? זה אהבת יתר, נותנים לך אהבת יתר, אבל ברגע מאוד קטן, כשאת מתנגדת למשהו, שאת רוצה להביע את מי שאת, את הדעה שלך, מבטלים אותך בשנייה, את כאילו, את לא נספרת, את כלום. מבודדים אותך מהחברה, מבודדים אותך מחברים, מבודדים אותך ממשפחה, כי לא אוהבים אותך בכלל, זה רק אני זה שאוהב אותך, זה רק אני זה שיודע מי את. אף אחד לא יודע. את מוצאת את עצמך מבודדת, בלי חברה, בלי חברות, בלי חברים, בלי משפחה גם. אבל בסוף את גרה אצל המשפחה. נכון. הם אבל... אבל... לא ראו את זה? לא, אימא שלך לא אוהבת אותי, אימא שלך? את, את, את מעדיפה את אימא שלך עליי? כל הזמן את באמצע. ו... והנרקסיזם זה פשוט אמא, רצח אופי. רוצחים לך את האופי, אבל יום יום. איבדתי את הזהות שלא ידעתי מי אני. איבדתי את הזהות שלא ידעתי. וזה מתבטא באלימות כלכלית. הכל ריב קטן, תביא תביא את האשראי, אין לך כסף, אין שום דבר, כלום, שום דבר. אז אלימות כלכלית, זה אלימות מילולית, שלאת סתומה, היא השבורה, היא הגמורה, היא הטיפשה, פדיחות להסתובב איתך, פדיחות שאני מביא אותך בכלל עם חברים. איך את נראית, כל מיני כאלה, וזה גם אלימות פיזית. אבל אלימות פיזית, לא של... אה, עכשיו לתת לך בוקסים וכאילו... ולרצוח אותך, חס וחלילה, חס ושלום, זה אלימות פיזית ש, של חוסר שליטה, של פתאום הוא זורק עלייך איזה חפץ, או פתאום נותן לך איזה מכה כזאתי, כאילו איזה שתקי. וזה כואב. ואו שאת מסדרת את הארון. ומשפיל. משפיל. זה לא נורמלי. את מסדרת את הארון, חורף קיץ, את עומדת על סולם, לא אשכח את היום הזה, והוא רוצה עכשיו לדבר. עכשיו, עכשיו, עכשיו הוא רוצה לדבר. תפסיק שנייה, תן לי רגע. אני עושה משהו, אני באמצע משהו. לא, עכשיו. אז הוא נותן בעיטה בסולם ואת נופלת, ואימא שלך למטה שומעת אותך צורחת, ואז היא עולה בפניקה, והוא אומר לה, לא יודע, הבת שלך משוגעת, אני לא נגעתי בה. לא עשיתי לה כלום. לא נגעתי בה. ומה את אומרת? ואת משתגעת. ואני אומרת לאמא, כן, הוא הפיל אותי מסוים, הוא הרגע בעד בסולם. ואת משתגעת, את מוצאת את עצמך משוגעת. וזה לא אני. לא אני, זה לא אני, זה לא אני, זה לא הדיפולט שלי, זה לא הבסיס שלי. אני בן אדם, מה זה מגניב, מה זה כיפי, של שמחת חיים, של צחוק, של השפלות כאלה, של... וגם הוא מפקפק. בשיקול דעת שלך, ההורית, אז הוא גם משתלט. לא, לא, את לא תטפל ב... תביא לי אותו. לוקח לך אותו. אז פיתחתי לעצמי הרגלים של פחד. אם העד בוכה, עכשיו לא אני קמה. לוקחת אותו, יורדת למטה, שלא יהיה רעש. שזה לא יעיר אותו. חס וחלילה, אסור להעיר אותו. הוא ישן. מה, תקתק -תק אותם, לקחת אותם לגנים? מצאתי את עצמי מגדלת את שני הילדים שלי עם אבא שלי. זה היה המצב. וההורים לא אומרים כלום, אתם חיים איתם באותו בית. ומה? אני, אבא שלי חי באילת באותה תקופה, אני עם אימא שלי. אימא שלי לא הייתה רגועה, לא שקטה. אימא שלי בעצם היא זאת שנתנה לי את הביטחון הראשוני של לעשות צעד, להיפרד ממנו. ולא דיברתי על ההיעלמויות, שהבן אדם יוצא יום רביעי, חוזר יום ראשון, עזבי, זה עוד בהתחלה. זה היה זה. יוצא. עוד לפני שהתחתן? עוד... לא, עוד, ממש... אני זוכרת איך שהתחתנו, אני בהיריון, זה היה יום חמישי בערב, אני לא אשכח את זה, פרק ראשון של האח הגדול, אני עם חברה. הוא אומר לי, אני יוצא עם חברים, אני אחזור יותר מאוחר, חזר ביום ראשון. טלפון סגור, לא עונה. ככה זה התחיל, ככה הזוגיות שלי התחילה. שאני נשואה, ואני כבר עם תינוק, והכל מתחיל להתקלקל. ואת אומרת, מה את עושה? את עוצרת את זה כבר עכשיו? או שאת נותנת לזה כל מיני הזדמנויות. וההזדמנויות האלה הביאו אותי לאן שהם הובילו, הובילו אותי. היה לי מאוד קשה. היה לי לא, היה לי מאוד קשה לקבל את ההחלטה, אבל כשלקחתי את ההחלטה כבר לא היה לי קשה. אני כבר רצתי איתה קדימה, אני לא, לא הסתכלתי לאחור. ב ב אחרי ב כמה זמן קיבלת ההחלטה? כמה זמן שהייתם מסויים? אז אני אגיד לך את האמת, וזה גם, גם משהו שאני מספרת אותו פעם ראשונה, אני, איך שהילד השני שלי נולד, איך ש... שעות אחרי לידה, עוברת לי המחשבה בראש שאני חייבת להתגרש. חייבת, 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 חייבת. חייבת דחוף. חייבת להתגרש, זהו. נולד משהו חדש, מסתכלת עליו, אני לא אוהבת אותו. לא אוהבת אותו יותר, לא אוהבת את הבן אדם הזה יותר. חזרנו אמנם ביחד הביתה, אבל מאותו יום לא ישנו ביחד. אנחנו נפרדות. הנוכחות שלו קשה לי, ואז הגיעה הקורונה. עדיין אצל אמא שלך. אצל אמא שלי. הקורונה הגיעה לחיים, נסעתי עם הילדים שלי לאבא שלי לאילת לסגר הראשון, ושם, שם החלטתי ש, שזה נגמר. למה הוא לא בא איתכם לאילת? לא רציתי שהוא יבוא. ואז התחילו להתגלות, לה, התחיל לצוף. קיבלתי כל מיני טלפונים הזויים מאילת מאנשים שמפוקפקים, שהוא חייב להם כספים. והצ'קים שמפוזרים הם של אבא שלי. ושל אימא שלי ושלי. ואיומים. איומים גם על חייו, לא רק עליי, עליו. ואז לקחתי חוקר פרטי. אמרתי, אני רוצה לדעת אם התחתנתי. רק רוצה לדעת אם התחתנתי, מי זה אבא של הילדים שלי. כי ב... באותה נקודה זה כבר איזה בן אדם זר. זה זרות. זה, זה ההפך ממה שהיה בהתחלה, בהתחלה. הוא כבר יצא מהבית של אמא של ארבע שלו? לא, הוא הזה? נשאר אצלנו עדיין בבית, הוא התפנה לי, הוא סרב להתפנות. היו, היו איומים, היה לו מאוד קשה לקבל את זה שאני חוזרת לבית והוא לא נמצא. ו... ובהתחלה זה היה קשה, זה היה מלא טלפונים והודעות ושיחות ו... שלח לי אנשים שידברו איתי, שכנעו אותי, שהוא ישתנה ושהוא ייקח את עצמו בידיים. והוא... אמרתי, בוא בוא נשב. אמרתי לו, אתה יודע מה זה? תביאו אותו, אני רוצה לשבת איתו. זה כבר אחרי כל המידע שאני יודעת מה, מה החוקר פרטי. אמרתי לו, יש לך הזדמנות עכשיו, אחרונה. בוא נכיר היום, נעים מאוד אני נטע, נעים מאוד מי אתה? ספר לי. אני רוצה שתאמת לי. והוא עד היום מכחיש, עד היום הוא מכחיש את הכל. על הנשים, על החיים הכפולים, שכל השנה וחצי הראשונות הכסף שאני, שכביכול חייתי ממנו, הוא בכלל של אישה אחרת. הלילות שהוא לא חוזר לישון, הוא ישן עם אישה אחרת. את כל זה גילית מחוקר פרטי? כל זה אני גיליתי. עכשיו, אני כתבתי פוסט מטורף בראש השנה לפני שלוש שנים, שאני מצטערת ששיקרתי על החיים שלי הזוהרים האלה, הנוצצים האלה, ובעצם אני בהליך גירושים עם בן אדם אלים, מילולית ומה שפרסמתי, mm -hmm. והפוסט הזה הציף את הבנות האלה שפנו אליי. אני גם עברתי איתו, אני גם חוויתי איתו, אני מכירה אותו, אני... אותו דבר. אני זוכרת שאת התחתנת, ואת הוא ביקש שתשתש את התמונה שלנו, בטח, סיכרנו את החתונה שלך, סיכרנו נכון. את ההריונות נכון. שלך, סיכרנו את הלידות שלך, זה נכון. כן היה נורא מעניין, כאילו נכון. עונת מהרווח וזה, <laughs> ואני זוכרת שאת ממש אמרת לי, אסור שיראו אסור. אותו בתמונות, נכון. תשתשי אותו, אני לא חושבת שהיו אפילו תמונות שלו. נכון אסור שיראו אותו בתמונות, אסור זה, אמרתי לי, הוא משהו של ה... הוא איש מוסד. הוא איש מוסד. כן, הוא איש מוסד. שאסור שיראו אותו, אבל אנחנו התנהלנו לפי זה. נכון. ובאמת לא תהיה לו... זה לנו, כי זה... הוא לא רצה שהבחורות האחרות, שהנשים האחרות... תקשיבי, מי שהתרסקה ממנו, התרסקה. שמונה שנים הוא היה איתה. היא גילתה ביום של אחינה שלנו שהוא מתחתן. והוא... אני זוכרת את זה שהוא יצא בחינה לדבר בטלפון, הוא איש מוסד, רגע, יש לו שיחה עכשיו, יש לו שיחה. והוא בעצם אומר לה, לא, אני מצטלם להפקה של חינה, זה לא אני, זה לא החינה שלי. שקרים שאת לא מבינה בכלל, ואני התהלכתי עד לא מזמן, עד לא מזמן, בתחושה כזאתי שכולם רמאים, שקרנים, נוכלים. ולא תת לאף אחד להתקרב. ההחלטה ללכת לתוכנית טלוויזיה למתחזים כן. ולפתוח את הדבר הזה. למה בעצם? אז אני אגיד לך איך, איך, איך זה התחיל. היה לי שיחה עם חיים אתגר, וזה היה מיועד בכלל לחשיפה. הייתה דנינו מהרווק מתגרשת. איך זה יכול להיות? התחלנו תוכנית חשיפה. ובמהלך הז... החצי שנה הז... הזאת ש... של ה... כל התחקירים וכל הפגישות שהיו לנו וכל הדבר הזה, צוות התחקירים שלו עשה עליו עבודה. הוא אמר לי, תקשיבי, זה מתחזה. זה לא חשיפה, זה מתחזים. זה תוכנית למתחזים. לא פחדת? לא. <laughs> לא. כשזה פורסם? לא. אני חשבתי שהדבר הזה יוריד אותו מתחת לפני כדור הארץ. תיבלה. <tivala> תיעלם. <tialem> תעשה בדק בית, תחשוב. זה לא הזיז לו, התוכנית. שומעת? התוכנית לא הזיזה לו. עוד התלהב, תראי, תראי, אפילו בחורות שולחות לי הודעות, רוצות אותי אפילו שהייתי במתחזים. רוצות להכיר אותי. אמרתי, וואו. אמרתי, וואו. אבל מהבחינה של, תשמעי, בסוף זה אבא של הילדים שלך, תרצי או לא תרצי. נכון. אבל... כמה זה עבר לך בראש? שבסוף הילדים אולי אז הם היו קטנים ולא... תראי. לא הבינו, אבל בסוף הם... יש גוגל. שפטו עוד... אותי על זה, כן? איך את יכולה להשחיר את האבא של הילדים שלך? שאנשים לא מבינים. אני מבחינתי הבאתי לעולם שני ילדים עם תורם זרע. כי הוא לא אבא שלהם. הוא לא מגדל אותם. הוא לא רואה אותם, הוא לא מקיים תנאי, את, את הסדר הראייה. הוא הביא אותי למק... למק... למקום שאני צריכה ללכת ולשלול את האפוטרופוס ולהיות אפוטרופוס מלא על הילדים מבחינת החלטות של, של בריאות ו... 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 ורווחה והכול. את אפוטרופוס אני, מלא עכשיו? אני אפוטרופוס מלא, קיבלתי תוק, תוקף משפטי לכל הבקשות שביקשתי. והוא הביא אותי לשם. אני התחננתי אליו, אני מת... התחננתי אליו, רק תהיה אבא שלהם. הם אוהבים אותך, הילדים אוהבים אותו, הם רואים אותו, הם, הם... וואו, אין להם שום טינה אליו. את יודעת, לפעמים ילד שלא רואה את אבא שלושה, שלושה חודשים, ואתה אומרת רגע, שנייה, מי זה? הוא נרתע. לא, הם אוהבים אותו. אבל אני לא יכולה שכופים עליי. אני לא יכולה יותר ללכת עם התחושה הזאת של, של כפייה, של שני ורביעי אתה צריך לבוא, לא, יבוא יום שלישי וחמישי. או שביום שני ורביעי הוא מודיע חצי שעה לפני, אני לא מגיע. אני לא יכולה להתנהל ככה. אני לא יכולה לגדל אותם, לדאוג להם. וואו, כאילו, לנגב את הדמעות, לחבק אותם, לעודד אותם. בתי ספר, שיעורים, לימודים, חוגים, הסעות, חברים, בגדים, אוכל. והוא יבוא כמו איזה... עם המתוקתק וחתיך ושעון ומסודר ונעליים ולא, אני אבא שלהם. רגע, מה אתה עושה בשביל להיות אבא שלהם? אבא שלהם זה מה? זה תעודת זהות? זה ה-DNA? אבל מה אתה עושה? איך אתה מגדל אותם? הוא הביא את זה על הוא הביא את זה. הם שואלים עליו? ברור. הם מבקשים לראות אותם? בטח, קודם כל, הם מדברים איתו בטלפון, הוא מתקשר אליהם מלא. אבל התחושות הפנימיות שלהם, הן לא כל כך מזהות עם מה שמראים לו כלפי חוץ. החוסר הוודאות שלהם, ההבטחות שהוא הבטיח להם ולא קיים. אז זה שמחכים לו והוא לא מגיע. והוא אומר להם שהוא מגיע, אבל הוא לא מגיע. כן, כן, אני אקנה לך, כן, כן, אני אביא לך, כן, הנה מחר, הנה כן זה אצלי, הנה כן אני בא. זה לא. זה לא קורה. אז זה, אז, אז זה מתבטא אצלם, זה מתבטא אצלם בהתנהגויות כאלה ואחרות. הנה, הגדול שלי בטיפול רגשי. הקטן, יותר מדחיק. יותר מדחיק, יותר... שומר את הדברים בבטן. אבל אני יודעת שכשהם יגדלו ואני אשב איתם, ואני אדבר איתם. בני כמה הם היום? כיתה א' וכיתה ב'. היו מצבים שגם, את יודעת, לא אמרתי להם באמת את, את האמת. כי רציתי למנוע מהם כאב וזה. יכול להיות שבעתיד זה גם יתהפך עליי. לא לקחת את הכל. בערב אני יודעת שזה יכול להתהפך עליי, אבל אני יודעת שאני עשיתי הכל כדי לשמור עליהם, להגן עליהם, למנוע מהם. איך הצלחת להמשיך לתפקד כאימא כשהיית בתוך כל הטלטלה הרגשית הזאת של הפרידה, הגירושים, התוכנית שעוררה הרבה סערה? אין, אני... אני, מה שאני קטנה, מה שאני בת חמש, אלוהים נתן לי כוחות, כוחות נפש וזה משהו שאין, שאין את זה להרבה אנשים הולכים לטיפולים ו... לי יש לי כוחות נפש, משהו שתמוה בי, אני עוד... מישהי שאלה אותי לפני כמה זמן, תגידי, את בתקופה טובה עכשיו? אז אני אומרת לה, וואי, את יודעת? אני לא יודעת מה זה טוב, אני לא יודעת מה זה תקופה טובה, אני רגילה כל הזמן למשברים, לבעיות לצמוח, לצמוח מהכאב, לצמוח מה, מה, מהטראומה, לצמוח מהתסכול. לצ... אני לא יודעת מה זה לנוח, אני לא יודעת מה זה טוב. וואי, טוב לי. אני לא יודעת. אני יודעת רק מהחרא לצאת. רק מרע. ואז אני מרגישה אולי קצת טוב, ואז עוד פעם יש איזה משהו. כל הזמן זה ברקע, כל הזמן זה מהדהד. שמשהו... ש... לא יודעת, ש... זאת אני, זו, זה, ככה, זה, זה המסלול של החיים שלי ש... שנועד לי, אבל... ואז נכנס לי האמונה, נכנסה האמונה, האמונה בבורא עולם, והאמונה הביאה אותי למקומות שראיתי גם ניסים, ממש ניסים גלויים. לדוגמה? לדוגמה, היה את השביעי לאוקטובר, המלחמה, הילדים בבית, אין מסגרות, ואני לא יכולה ללכת לעבוד. ואני אומרת, יואו, איך אני אחיה החודש הזה? כאילו, אין לי משכורת. איך אני אשלם את ההצעה, את ה... איך, איך? ואז, אחרי שלושה שבועות הגעתי... אני שומרת שבת. אני שומרת שבת עוד מלפני השביעי לאוקטובר. Mm -hmm. ו... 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 ודווקא בשבת של השביעי לאוקטובר חיללתי אותה. אבל לכם. ממש, אמרתי כאילו לעצמי, טוב, שמרתי ארבע שבתות, עכשיו כאילו הוא ישמור עליי. נסעתי עם חברה לבאר שבע למסיבה, שתיים בלילה. לפני שהכל קרה. כן. וכל הנסיעה לבאר שבע, אני יושבת עם החברה באוטו ואני שקטה, ואני נוהגת, ואני מעשנת, ואני מדמיינת בראש דמיונות שהולכים לרצוח, לרצוח אותנו היום. ואז היה פקק בכביש, ואני אומרת, הנה, הערבים יוצאים מהמכוניות ומתחילים לירות בנו. זה בדמיונות. ואז אני מגיעה למועדון של המסיבה, היה איזה די-ג'יי מחול, ואני מדמיינת פיגוע במועדון. זה, ש... זה, זה הדמיונות שלי. למה? לא יודעת. ואני רואה דם, ואני רואה אנשים צורחים, ואני רואה גופות, ו... באמת שלא נדע. ואז בחזור, אני נוסעת בטיל הביתה. יצאתי, יצאנו מהמועדון בשעה חמש. אני הגעתי לבית בשעה שש ורבע. שש וחצי הכל התחיל. כל מה שדמיינתי. מסיבה, אנשים בורחים, דם, יריות. <ע> ומאותו <ע> יום אמרתי, אני לעולם לא אכלל שבת, והתחלתי ללכת בצניעות. אין יותר אינסטגרם, ביקיני, מכנסיים קצרים, מיני. אמרתי, אני הולכת סגור, צנוע. כי מה, הרגשת ש... הרגשתי שאני חייבת להצל... ל... לסגור, לסגור, שנייה, שנייה, לסגור, לא במובן הרע של זה. להצניע, הרגשתי שאני מצניעה, אני גם מצניעה את עצמי, את המעשים שלי, את הפה שלי, את הדיבור שלי. וככה זה, ככה זה התחיל. האמונה תמיד הייתה, אבל האמונה התחזקה לי בטירוף. הילדים בחינוך דתי? הילדים בחינוך רגיל כרגע. אני עוד לא עושה, עוד לא נוקטת בפעולות claro. קיצוניות, כי גם הילדים, בואי, אני לא עכשיו צריכה לטלטל אותם עכשיו עם עוד איזה משהו. אבל הם כל כך מבינים את השבת שלי. הם מבינים אותה. הם מקבלים אותה. אמא, נכון, אסרו לך בטלפון, אמא, נכון, אפשר להדליק טלוויזיה. הם כבר... ו... מקבלים, והם אומרים, שמע ישראל בעיניי, שהולכים לישון. והילד בא ואומר לי, מה, את יודעת, יש לי ילדים בכיתה לא מאמינים באלוהים. ואני אומר להם, אתם צריכים להאמין באלוהים. איך אתה חי, איך אתה נושם, איך יש לך דברים, איך יש לך זה, זה הכל ממנו. הוא, הילד הגדול אומר לי, חמוד, ממש. אמרת שבאותו חודש לא עבדת. באותו חודש לא עבדתי, ואני אומרת, יואו, איך אני... איך אני מה את עובדת, אגב? אני עובדת בסוכנות ביטוח. אני איבדת ה... אני איבדת חצי משרה, כי אני מאוד נוכחת בחיים של הילדים שלי. אני לוקחתם לבית ספר, אני מחזירה אותם, אני חוגים, מקלחות, ארוחות ערב, זה אני. אין מישהו אחר. אפילו שאני גר אצל אימא שלי, והם כלומרים, אה, יש לך עזרה, וזה, ואימא שלך, וזה. נכון, היא עוזרת לי מלא. מלא. אבל אני האימא בבית. כן. אני אימא שלהם. נותנתי את הקורת גג הזאת, בשביל, את יודעת, ואני מעריכה אותם, והרואים שיעשו בשבילי המון, והלוואי ויהיה לי חיים בריאים בעולם הזה להחזיר להם, על מה שהם... הם נתנו לי את הרשת, את התמיכה הראשונית של לקבל את ה... לקחת החלטה הזאת ולעשות אותה. את יודעת ש, שהמון נשים פונות אליי בעקבות הסיפור שלי, וזה גם חלק מהריפוי שלי, שמצאתי את עצמי עוזרת לאחרים. ועל הדרך גם עזרתי לעצמי mm -hmm. בזה. והרוב וה, של הנשים שנמצאות במערכות יחסים רעילות, אלימות, כלכלית ו, ודברים אפילו יותר גרועים ממה שאני הרבה יותר גרועים, אין להן לאן ללכת. אין לא להן לאן ללכת, שפחה. לי היה. אבל את יודעת מה אני אומרת להם? מה? שגם מקלט זו אופציה. וזו אופציה הרבה יותר טובה מלהישאר עוד יום אחד במערכת יחסים רעילה כזאת. זה אופציה. כן. בעצם לפי מה שאת אומרת, אה, הסימנים נמצאים שם מההתחלה. מההתחלה. זה לא, אתה פשוט בוחר אם נכון. לראות אותם נכון. או לא לראות אותם, אם לתרץ נכון. להם תירוצים או לא לתרץ נכון. להם נכון. תירוצים. יש הרבה סימנים. קנאה. אבל קנאת, קנאה לא של... נו, מה מ... כאילו, לא, לא. לא קינה המתוקה, חמודה, שהיא גם טובה. גם בתורה שלנו, קינה בריאה, קינת סופרים. זה קינה טובה, וואי, נגיד, אני רואה שאת סבלנית עם הילדים שלך, אני אומרת, וואי, איך בא לי גם. זאת קינה טובה. לקנות בטוב, על הקינה האובססיבית, האמי תהי, מי תדברי. הרבה טלפונים במהלך היום. מה תלבשי? התקפי זעם, תנודות נגיד יום ככה יום ככה, כאילו ממש, התפרצויות שהן לא לא הגיוניות, אבל מדברים שהם כלום, מדברים שהם שגרתיים מינוריים את יודעת. אני רוצה שנחזור, קטעתי אותך באמצע שהתחלתי להגיד על אותו חודש שאמרת שלא עבדת. כן, אז זה הנס. אז חזרתי לעבודה, אני, אני מדפיסה כרטיס ואני רואה שאני על החודש, על שש שעות. שש כפול מה שאני עושה זה כלום, אין לי כסף. אני מתיישבת בכיסא, עכשיו זה היה יום ראשון, זה יום, זה יום ראשון לפני שב.. כאילו אחרי שבת, כן? אני מתיישבת בכיסא ואני פותחת פותח את המחשב וזה וזה, פתאום אני מקבלת הודעה לטלפון ברשות המיסים. מגיע לך מענק עבודה. טוב, אני נכנסת, ממלאת הפרטים, מגיע לך מענק עבודה על 2022, 1,300 שקל. אמרתי טוב. סבבה, זה לא יספיק. <laughs> ואז לפני שאני כאילו עושה סיום תודה, מגיע לך מענק עבודה גם על, חודש, על שנת 2021. עוד פעם עושה מענק עבודה יפה, <laughs> לא <גולו>, 1,300 שקל. <laughs> קיבלתי מס... מס משכורת יותר ממה שאני עושה, כאילו, על החודש הזה. ואני אומרת, מה זה? כאילו, מאיפה זה בא? מי בכלל ידע על זה? מה זה מעלה כבודה בכלל? למה כאילו, למה זה מגיע לי? כן. Okay. כל מיני דברים כאלה, נגיד, כשהתגר... כשהתגרשתי, נורא פחדתי מהפחד מה... הקיומי הכלכלי. אין לי את הפחד הזה. אין לי אותו. אני כבר לא דואגת לכסף. כשהייתי נשואה דאגתי כל הזמן לכסף. לאוכל, לטיטולים, למטרנות, ל ל לבגדים, את יודעת, כאילו... כל הזמן דאגתי. היו מצבים שגם לא היה כלום. לא היה כלום, כלום. אם, אם לא אבא שלי, אני אומרת לו, לא אבא, אה, אתה יכול להעביר לי קצת, כאילו, רק שיהיה לי לשבוע, כאילו... פתאום הכסף, זה לא מה שאני מודאגת ממנו היום. לא יודעת מאיפה זה, זה בא. לא יודעת. מגיע, לא יודעת. זה ז... כן, ובעצם זאת העבודה שלך? את עובדת גם קצת באינסטגרם? אז או? אני גם עובדת באינסטגרם, אני הרבה עושה צילומים, משקלת יודעת של אה, אה, קולקציות של בגדים וכל מיני מוצרים. אני כן, אני... תראי, אני מאוד אוהבת את האינסטגרם. אני, אני מאוד אוהבת אותו. אבל גם שם כבר התחלתי כבר פחות אה, להיות. אני קמה בבוקר, אני רואה 200 בנות שגרת אה, טיפוח. 200 בנות אה, טרמינל איקס, די, זה, זה מאוס לי. מבינה? כן. זה לי, זה מאוס לי כבר, לראות שבע מוצרים, חמר לשיער, קרם שיזוף, מסקרות, לגבות, too כן. much כבר, כן. אני לא קונה גם, לא קניתי שום דבר, כלום מאף אחד. כן. ו... והשגרה טיפוח, בטוח איך אני מטפרת, בטוח איך אני עושה את השיער, בטוח איך אני מתלבשת, ועוד לוק ועוד לוק ועוד לוק. ועוד אבל זה אופציה לפרנסה שהיא... נכון, ואני לא מזלזלת להם... בזה, וזה מי שעושה את זה, היא עושה את זה, אין בעיה, זה מהמם. זה, זה לא אני. Okay. זה לא אני, זה גוזל ממני. זה גוזל ממני הרבה זמן טלפון, זמן לא להיות עם הילדים שלי, וזה גוזל ממני. אממה, הייתי מאוד רוצה לעשות משהו שלי, בעצמי. משהו שאני. לא, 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 של, לא לפרסם לאחר, לא לתייג את האחר. ולה, מה ו... מעניין אותך? מה החלום שלך? זה, אני, זה שתי עולמות. או העולם, ה... העולם האופנה, שזה משהו שהוא תמוה בי, זה ה-DNA שלי. שתדעי לך שגם, אמנם אני לא כל כך פעילה באינסטגרם, אבל כל הזמן שואלות אותי. מאיפה זה, ומאיפה זה, ומאיפה זה, ומאיפה זה, ו... וכאילו, יש משהו גם ב... בזה שאני לא אובר, מאוד מגרה. Mm -hmm. פתאום חברות מתחילות להתעניין בי, רוצות שאני אעבוד איתן, ואני שוקלת, אם זה משהו שמעניין אותי, ואני יודעת שזה, שזה, אני יכולה לעשות ממנו את הכי טוב, אז אני אלך על זה, אני אלך על זה. ו... ועשיתי מלא שיתופי פעולה, דעת, של בגדים, של שיער ואיפור, והתפרנסתי, וזה יפה גם. זה המותרות שלי, בוא כן. נגיד. האינסטגרם זה המותרות שלי. שלי, של הילדים. ו... אז אני כאילו אומרת או משהו בעולם האופנה, אבל גם זה כבר רווי. הר... יש יותר מדי. או שכאילו הסימן העיקר שלי זה הגבות, זה השיער המלא, השופע. אמרתי, אולי אני אפתח איזה מוצר שמצמיח שיער לגבות. הרבה <אז> אנשים סובלים מזה ש... שיער לגבות, ויש. ויש היום. פורמולות כאלה שמצמחות שיער, לא שמן קיק וכזה, משהו אחר. אני כל הזמן חושבת מה לעשות, איך משהו שהוא משלי, אבל מצד שני, תמיד ה, ה, הבית, הזוגיות, השגרה הזאת יותר קורצת לי מאשר להיות... יותר דחוף יותר לך. יותר דחוף לי, כן. יותר דחוף לי. אני יודעת שכשאני אהיה מאושרת, אבל אמיתי, אני מאושרת היום. אני, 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 אני מאוד מאושרת, אפילו שחסרים לי דברים, אבל אני מאושרת, טוב לי, טוב לי עם מה, ש... עם מה שהצלחתי לבנות בשלוש שנים האלה, מה זה השבר הזה, וה... וואו, כאילו, מה שאני עברתי, באמת, ואני, ואני גאה גם במי שאני, ואני גאה בדרך שעשיתי, אני גאה, אני יכולה היום, אני יכולה להסתכל ולהגיד, וואו, עשיתי את זה עם הרבה עוצמה, עם הרבה כוח. לא נכנסתי לדיכאונות ונשאבתי לעולם החשוב. מתי התגרשתם בעצם? מתי זה נקרא לסיומו לגמרי לאחרונה, נכון? לא, התגרשתי במאי 2021. כמעט שלוש שנים אני גרושה כבר. אז מה היה לאחרונה? מה היה לאחרונה? לא היה משהו, מאז שנת 21 את גרושה והסיפור מאחוריי. הסיפור מאחוריי, ושום דבר כאילו מבחינה זוגית. לא, לא היה לי מערכת יחסים. לא, אבל את יודעת, אני חושבת שכאילו את כזה, לפחות כאילו, אני יודעת, אני לא איזה, אני, זה מה שנקרא בגרוש, אני כאילו אומרת, את זה, אבל כזה, אני באמת את תייד על זה. אבל בסוף כאילו את, את לא מאמינה שמישהו, כאילו, מה שמישהו ירצה אותי. את אמרת את זה. נכון. עם כל החבילה שיש לי. נכון. את יודעת, את לא היחידה. נכון, sure. אני לא היחידה. גרושה, עם Takoth? ילדים, שקשה okay. לה לסגור את החודש. ואני מכירה, הם כבר עם פרק ב' וג', בדיוק. וד', ויש לי חברה שהתגרשה אחריי, והיא עברה שמונה מערכות יחסים. ואני אפילו לא אחת. מה, אני לא יודעת. את מחפשת, את מנסה להכיר, את... אני, את יודעת, הייתי באיזה אתר היכרויות, אבל לא הייתי משם שום דבר, לא נפגשתי עם אף אחד, לא על דייט לא שום דבר. לא, זה לא, זה לא... זה לא אני, אני, אני רוצה שהדבר הזה יבוא עד אליי. אני מבין שזה יתפוק לי בדלת. שזה יתפוק לי בדלת, היי. אני הגבר שרוצה אותך. עם החבילה, עם הכל, עם אישה, את מה... הכל. טוב, אני גם גבר חזק פנטזיה. ואיתן, ואני אין. אין! את מאמינה כאלו... באהבה? את מאמינה באה... כן. באהבה? כן. באהבה אני מאמינה, את כן. את היית רוצה עוד ילדים? כן. מאוד. ממש רוצה. כן. בטח. את יודעת... אני שדעת רוצה לה... את החוויה הזאת מההתחלה, על להתחתן ולהביא ילד וללכת לחדר לידה עם הגבר שלי, שאני אוהבת אותו, שהוא אוהב אותי, שאני מכירה אותו, שאני יודעת מי הוא. אני צריכה תיקון על הדבר הזה, אני חייבת. זה התפילות שלי, זה, זה הבקשות שלי. את יודעת, זה יכול לקרות, אבל התפוק, הסיכוי נמוך שהוא ידפוק לחולת. נכון. את צריכה לעשות דברים אקטיביים בשביל כן, זה. כן, אבל מה? מה, אני אתחיל? אני אפנה. את יוצאת, את מבלה, את מסתובבת עם חברות, איך נראה? כן, הח... אבל אולי אני לא... איך נראה בחיים שלך? אה, אני יוצאת, אני, כן, אני יוצאת, אני מבלה, אבל תראי, החברות שלי רומה נשואות. ויש כמה רווקות. ויש את השיעור תורה, שאני הולכת ימי רביעי, ואני אומרת, אולי זה יבוא משם. כאילו, זה לא גברים ונשים, אבל אולי איזה מישהי שמכירה, אולי זה, אבל זה... גם לא בא משם. Um, האמת שאין לי איזה מעגל כזה חברתי, um, ש... לא יודעת, לא רוצים להכיר לי גם, את יודעת? הנה, אני אומרת. אין מישהי שאומר, חושבת עליי, הנה אתה, וואו, אני חייבת להכיר למישהו. את אחי, את החבר של אחי, חבר של בעלי, חבר... אין, לא. אין. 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 זה הזוי. זה הזוי. זה הזייה. כן, בחורה מהממת. נכון. אבל באמת בחורה חזקה, ובתוך כל החבילה הזאת צריך להסתכל באמת על ה... אני על באמת האישה שאת. אני באמת חושבת שאני בחורה שווה. שווה לא במובן במבח... <אז> כן. הזה. ש... יש לי מה לתת, יש לי מה להציע, יש לי מה להעניק. אני, וואו, שאני מאוהבת, שאני אוהבת, זה הבן אדם הוא וואו, וואו, וואו. הוא מרגיש את האהבה הזאת כל יום. באמת. פרסום זה משהו שעוד... שמגרה אותך? שזה משהו ש... תראי, יש לי כוח, גיליתי, שיש לי כוח באמת להשפיע על האחר. הפרסום, הפרסום כבר ישנו, אני, אני הולכת, אני מרגישה שאני מוכרת, אני מרגישה, אני מרגישה את ההכרה הזאת, אבל כן הייתי רוצה... כן הייתי רוצה, אבל משהו שיש לי השפעה, מבינה? משהו שיש לי כוח השפעה על נשים, על נערות. אני חושבת שזה מה שעשית בחשיפה שלך, לא? כן. כן. את יצאת גם בסדרת הרצאות, נכון? היה אמור להיות סדרת הרצאות, בסוף לא עשיתי את זה. למה? אה... זה נפל שם, זה נפל עם איזה מישהי שהייתי רצתה לקחת את זה כפרויקט וזה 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 נפל שם. הסיפור אמנם נגמר, אבל הוא מלווה אותי עד היום. אין לי אור שלא מקבלת הודעות. וואי נטע, אני רוצה להתייעץ איתך על משהו, אני חייבת לשתף אותך, ספר מבנות שאת לא מכירה. מבנות שאני לא מכירה. ואני שם, אני מקשיבה. את מבינה? אז במקום להעלות לוקים... של איזה ג'ינס ואיזה טישרט ואיזה זה, אני יושבת ועוזרת לאנשים. אז שם אני מוצאת את ה... גם את, ה... את המקום שלי. וזה שאני... ואיך את חושבת לפתח את זה? אז אני... תראי, אני... לפני, לפני חודש עשיתי קורס של שלושה, שלושה מפגשים לנערות בסיכול של איפור. והם עפו, הם היו, וואו, הם, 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 הם כותבות לי עד היום, כאילו, אנחנו מתגעגעות אלייך וזה. עשיתי איתם שיעור, וגם תוך כדי הלימוד איפור, נגעתי בכל אחת. הצלחתי לגעת בכל אחת, וראיתי בכל אחת שם מנתע. איזה נערה הייתי, איזה מתבגרת הייתי, איזה זה. ו... כי הרי בסופו של דבר יש, יש הקשר להכל, בבחירת בני זוג, למה? מה ראית? מה חבית בילדות? איזה טראומות עברת שאת הלכת לגבר האלים הזה? את יודעת לענות על זה? בטח שאני יודעת לענות על זה. ברור. יש לי תשובה לזה. מה? אני מגיל חמש. חופשות קיץ. אצל סבתא שלי. היה מגיע לשם קרוב משפחה. שהוא היה מתעלל בי. מינית? מינית. דיברת על זה? דיברתי על זה. לא בפורום כזה, אבל... לא, מת, זה מטופל? זה, זה ידוע? טופל, זה טופל, זה וואו, זה פודקאסט שלם, כאילו, המסע שאני... המסע הזה שעברתי, ואיך בעצם התחיל איך בעצם התחיל המסלול של החיים שלי. מה, מה נצרב לי בראש? מה, מה קרה לי? ובגלל זה גם אני גם לא מאשימה את עצמי. כי אני, כי אני לא מאשימה את עצמי בכלום, גם לא בבחירת בן זוג של אבא של, של הילדים שלי. לא הייתי ברחמים עצמיים של אני לא אשמה, כי זה מה שאני יודעת. זה מה שאני יודעת, זה מה שאני מכירה מגיל קטן. ו... איך זה נגמר, נגמר שם? ב... זה נגמר כי הוא התחתן. נגמר, הוא התחתן, הביא ילדים, ושוב זה התפרץ אצלי בגיל ההתבגרות. חלק מהמשפחה לא האמין עד היום כמעט. בוא נגיד שזה סיפור שמטאטאים אותו אצלנו ומצפים ממני להתקדם הלאה. זה כבר קרה זה היה תתקדמי תתקדמי. התחדמת? אני התקדמתי, אבל לא בגללם, התקדמתי בגללי. לא בגלל שציפו ממני להתקדם. התקדמתי בסופו של דבר, אני התקדמתי. אני טיפלתי בזה. את מטופלת אגב? כן. כמובן לא עכשיו באופן שבועי, אבל כן. זה... טופלתי אפילו כמה פעמים. לא פעם אחת. כי... כי שם זה מתחיל. מהמקרה הזה זה מתחיל, וגם מהמקרה הזה זה ייגמר. כן. כן. ואז ה... המקום הזה גם של, כמו, שאמר, כמו שאמרנו, של מי ירצה אותי. זה כן. זה, זה גם בא משם. יש משהו שאת... מתחרטת עליו שהיית עושה אחרת עכשיו במבט לאחור? את. אני? בדברים שהם בשליטתך. תראי, אני לא יודעת אם הייתי בי שאני היום, אם לא הייתי עוברת את כל מה שעברתי. שוב פעם, זה, ה, זה הכוחות שלי, זה הכוחות נפש שלי, זה העוצמות האלה. שזה משהו שאי אפשר לרכוש את זה. זה, יש בך, יש בי את זה, זה תמוה בי. אבל כן הייתי, כן, אני מתחרטת על הרבה מקומות שהייתי בהם, ולא רציתי להיות בהם. זה כן. ונשארת. ונשארתי. כן. כי נתת עוד הזדמנות כל הזמן? כי... כי אני גם לא יודעת להגיד לא, לא ידעתי. להגיד לא, אני לא רוצה. לא, זה לא נעים לי. לא, זה אני לא רוצה לעשות. פה אני לא רוצה להיות. ו... וזה מקומות שהביאו אותי למקומות לא טובים. אני זוכרת שלאחרונה, אולי זה על זה התכוונת, mm -hmm. זה מה שהיה לי בראש שלה לפני כמה mm -hmm. חודשים, שכתבת איזשהו פוסט, דווקא מסר מפייס לגרוש שלך. נכון. כי לפני שנה, שנה שעברה, אה, הוא בא למסיבות סיום של הילדים, אחרי תקופה שלא לא, לא ראה את הילדים המון זמן, כמה חודשים. ו, והוא בא, והכיר את המורות, והיה עם הילדים, הייתה תקופה שהוא בא באופן יציב. הוא בא, והילדים היו, וואו, זו הייתה התקופה הכי יפה שלהם. הכי יפה שלהם. ואמרתי, אני אשבור כל תקרת זכוכית, כל דבר אני, בכל קיר אני אכנס, בשביל שאני, בשביל שיהיה לי אבא לילדים שלי. שיהיה אבא אבל, אבא אמיתי. וזה לא צלח. אה, בגלל זה כאילו... ושם אה, שחררתי. כאילו הרמת לו? הרמתי לו, הרמתי לו, ואפשרתי לו להיכנס הביתה, ו, ולהיות עם הילדים, ואפשרתי לו דברים שלא היו מאופשרים לו לפני. והוא נהיה עוד פעם. אז זהו. כאילו, יש גבול. כמה את מפחדת מהיום שהילדים שלך יהיו מספיק גדולים בשביל להבין את כל הסיפור? פוחדת מזה מאוד. מאוד מאוד מאוד. מאוד. אני פוחדת. אני פוחדת בעיקר בגיל ההתבגרות שלהם. זה מפחיד אותי. הגיל ההתבגרות, שהם יבינו אמיתי מזה אבא שלהם. ולאן זה ייקח אותם. בסוף אבל גם לך יש יד בדבר אבל הזה. אבל אני חייבת להיות שם, אני חייבת להיות על ה... על ה... על הוואן, מה שנקרא, עם הילדים, אני לא מורידה הילוך מהם, אני, אני עוטפת אותם בכל המעטפות האפשריות, כולל אני, אני נוכחת, אני שם, אני נמצאת, אני בונה איתם מערכת יחסים, אני בונה איתם מערכת יחסים של אמון, של אמון, שזה בסיס ראשוני, מה שלי לא היה. אני, אימא שלי שמה אותי אצל סבתא שלי, וחשבה שזה המקום הכי טוב לי. לא, לא, לא. אני לא אשים את הילדים שלי במקומות אה, אמיתי. ואני מאמינה, אני מאמינה בלב שלם, אני מאמינה באמונה שלמה ש, שאני, שאני אצליח, שאני אצלוח את הדבר הזה. ושוב פעם, אני גם מתפללת עליו, שיום אחד, אולי, הוא, יחז, הוא, יה, הוא יהיה בן אדם. אני מתפללת עליו כל הזמן. הלוואי. בשביל הילדים שלך. הלוואי, בשבילה, לא בשבילי. רק בשבילם, רק בשבילם. הכאב שלי הוא רק בשבילם. אבל את יודעת, את יודעת, אומרים שהמוות הוא ודאי. נגיד ילד שמאבד אבא, הוא מאבד אבא. זהו, אין. פה יש אבא בחיים. ויש חוסר ודאות שהיא יותר קשה מלאבד אבא פיזית אמיתי. כן. החוסר ודאות, כאילו אבא שלך בתל אביב. והוא לא בא. את שומרת לדבר לאדם עליו יפה. כן, ו... אני, מדברת, ו... אני מדברת עליו רק דברים טובים. כל הזמן, אני לא יודעת. מדבר... מילה רעה אחת אני לא אומרת. אני... את הדברים שאני רוצה לפורקת, אני פורקת אותם. כן? יש לי מקומות לפרוק. אבל מעולם, מה פתאום? כל הזמן אני אומרת להם, האבא שלכם הוא, הוא אוהב אתכם, הוא מתגעגע אליכם, וזה לא שהוא לא רוצה לבוא. את בוכה הרבה. פשוט לא יכול. אה, בכיתי הרבה. בכיתי. היום פחות. כאילו, את תופסת את עצמך, את אומרת שאת כן. קרבת לדעת, התחזקת, נכון. לאמונה. את לפעמים כזה שואלת את עצמך למה זה קרה לי? למה כל זה קורה לי? למה זה מגיע לי? לא. זה שאלות שאני לא שואלת. אז שאלתי. היום זה שאלות שאני לא שואלת גם על מה שקרה לי בילדות. לא. למה את לא שואלת? כי זה מה שהייתי צריכה לעבור וזה מה שהייתי צריכה להיות וזה מה, ש... מה שהיה צריך לקרות וגם ואת יודעת אני מנסה לפעמים להעביר למסר על לה... לטובתך הלטובה הזה, שמה שקורה הוא לטובה. זה באמת ככה. אני לא יודעת איך הייתי אם לא היה על בי את הכוחות שיש לי. מה הייתי? אני לא יודעת מה הייתי. יש לי כוחות להזיז את ההר, את ההר מפה לפה, עם הכוחות שלי. ועם כל מה שאני עוברת, ואני עוברת, אני אסופה, אני חזקה, אני לא נשברת, אני יודעת להסתכל על זה, אני יודעת לנתח את זה, אני אומרת תודה על זה, אני מברכת את זה, תודה על זה. אני מתחילה את היום בתודה ומסיימת את הלילה בתודה. אז... על מה שאין לי, על מה שיש לי. אז אם את מאמינה בזה באמת, אז את מאמינה גם שיגיע אחד, ושמגיע לך לחיות בחיים מאושרים, ולהקים, להרחיב את המשפחה. ושמגיע לך בסוף זאת יודעת, אם זה מה שאת מאמינה בו, אז תאמיני בכל החבילה, לא תאמיני רק במה שאני צריכה לעבור את הרע כדי להתחזק ולגדול, אני גם מגיע לי טוב מעבר לפינה. זה דווקא המקום שאני הכי פחות מאמינה בו, ואמיתי. <laughs> <laughs> יש משהו בביטחון, בחוסר הביטחון הפנימי, זה משהו שהוא כל כך עמוק, שאני באמת לא מאמינה שיש גבר שירצה אותי. הוא ירצה את האחרת, לא אותי. אז עכשיו תעני לעצמך כנטע, האישה החזקה, שעברה את כל מה שהיא עברה, שמדברת לנטע החסרת ביטחון הזאת, שאומרת משפטים שהם מאוד קשים. כן. נכון. אוקיי, אז מייעצת לנשים כל היום, ונשים פונות אלייך כל היום ל, לעזרה ולטיפים ולחיזוקים. אז מה את היית אומרת? הנטע הזאת לא הזאת? הנטע המייעצת והחזקה? Huh. שהלוואי, וכל מה שאני אומרת לאותה לא אחת, אז אני גם אגיד את זה לעצמי. אני לא מצליחה לשנות נסקט, לשנות את זה ש, שמגיע לי. אני לא, קשה לי להגיד מגיע לי, מגיע לי. מגיע לך. קשה לי להגיד את זה. רטט שלך נראה לי תרמת לאנושות. ממש. ממש. כאילו, לא עוד. כאילו, די, כאילו, הבנתי, הבנתי. בואי, אנחנו לקראת סיום, עבר לי בשנייה. כן. אני רוצה שנעשה כאילו איזה משהו כזה... משהו שפרקטי כזה של אחרי כל מה שעברת וכל מה שלמדת בשנים האחרונות כן. וכל הליווי הזה שאת נותנת היום לנשים אפילו ב... בעקבות המקרה שלך אח... כן. שלא בטוחות אם הן מתחתנות או שחיים באיזושהי מערכת יחסים mm -hmm. רעילה בכל רמה שהיא תני איזה שהם סימנים מזהירים תני תדברי לאותן לא נשים שלא בטוחות לא יודעות כן חוששות לא חוששות mm. קודם כל התחושה מספר אחת זה להרגיש מוגנת עם מישהו שאת נמצאת איתו. מוגנת. זה אחד. שתיים, קנאת יתר, אובססיביות, פיצוצים, אבל על מה הם? כאילו, מה המהות שלהם על, על פיצוצים? ויש את האלימות השקטה. יש אלימות שקטה שזה היום, וואו, אלימות שקטה זה שפתאום לא מדברים בבית כמה ימים, הוא מתעלם ממך, את אוויר, לא בוקר טוב, לא לילה טוב, פחות בבית, אה, התקפי זעם, מעכבר לפיל. זה הדברים שצריך לשים לב אליהם. זה דברים שצריך לשים לב אליהם. כי הדברים האלה מחמירים. עכשיו, הדברים, צריך לשים לב אליהם לפני שמתחתנים, כי הם מחמירים מאוד כשמתחתנים. הם מחמירים. Okay. כאילו, מה שראית בקטן לפני, הוא בגדול כשאת... שאת, שאת, uh, זה. וכמובן, לשאול כל הזמן את עצמך, טוב לך? טוב לך? זה הבן אדם שאת רוצה לחיות איתו? זה הבן אדם שאת מרגישה טוב איתו? הוא מפרגן לך? הוא תומך בך? הוא, הוא פעיל? ובבית, את סומכת עליו? בואי היום... את יודעת מה יש בעניין? אני לא יודעת אם את יודעת את. מה? בחוץ, זה לא מה ש... לא טוב, לא טוב. כן? לא טוב, לא טוב. בגלל זה אולי, את יודעת? יש לי תשובה. אני תחמתי את עצמי, בית, עבודה, ילדים, שאני קצת יוצאת מהמתחם שלי, מהריבוע שלי, אני רואה דברים לא טובים. מה? אני רואה לא, לא אמת. שקר, שקר. זיוף. גברים אחרים, גברים, אחרי. נשים, הכל. הכל. ואני אומרת, וואי, אני לא רוצה ככה. אני אבל לא... זה לא יכול להיות לא שזה רוצה. הכל. לא ואני כל... לא יודעת, עכשיו, אני לא יודעת אם זה... אני אומרת לך, אני יושבת עם עצמי ואני מתוסכלת ואני אומרת, מה, אולי זה העולם? הרי אני יצאתי מהעולם של השקר, של החיים הכפולים והבגידות וכל, ומה לא. יצאתי משם. ניקיתי את עצמי, ניקיתי את עצמי, אני יודעת, אני, ניקיתי את עצמי משם. ופתאום אני רואה, את חושבת שזה הזוגיות הכי טובה שהיא, וואו, איזה זוגיות. ואת אומרת, יואו, הוא בוגד באלוהים. איך זה יכול להיות? זה מנפץ לי. זה מנפץ לי אידיאל, שאת חושבת ש, שזה הזוגיות, יש שם, יש שם אהבה, יש שם הכל, אבל, אבל אין. אבל יש עניין בזה שאת רואה אולי רק את זה, כי... בטוח שזה לא רק מה שקורה בחוץ, אני רוצה לקוות ולהאמין. אני, אני רוצה לקוות. בטוח לכבוד. שיש אנשים שחיים במערכות יחסים טובות. אני, אני רוצה, אני רוצה להאמין, רוצה לקוות, אבל אני, אני אומרת את זה בצער. אני אומרת, אני היום, אם אני מסתכלת על מה שקורה מסביבי, ואני אומרת, וואי, בא לי זוגיות כזאת, אין, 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 אין לי, אין, אין, אין לי, לי מודל. ו... אין לי על מה להצביע. אין. החיים פה, אני אומרת לך, כל האינסטגרם הזה, אני אומרת לך, כמה שהוא טוב, מפרנס אנשים, וואו, אבל הוא גם במקביל הורס. יש לזה מחיר. יש לזה מחיר, הוא הורס לאנשים את החיים. <אז> כאילו, אתה נשוי, חיים, למה אתה שולח הודעות? למה אתה מגיב? אתה גבר נשוי, איזה גבר נשוי? למה, למה גבר צריך שיהיה לו אינסטגרם? בואי נשאר. למה? למה גבר? גבר אמיתי. צריך שיהיה לו אינסטגרם, שהוא מעלה תמונות של עצמו, למה? זה נרקסיזם. הוא מקבל משם חיזוקים, פידבקים, אשתו לא יודעת. למה? אבל... למה אישה כן וגבר לא? אישה שלא מתפרנס... עזבי עכשיו, אני לא מדברת על מי שמתפרנס מהאינסטגר... שזאת העבודה שלו. את יודעת, או שחקנים, או אנשים מעולם התרבות... את יודעת, זאת שאלה. אני אומרת, אם אתה לא שחקן, אומן, מטפל, שמשהו שמעביר מסר... אבל למה אישה כן וגבר לא? באמת אני שואלת, כי זה מעניין מה שאת אומרת, אבל אני באמת שואלת, למה בחורה בת 25 או בת 30 שהיא רווקה או נשואה כן יכולה להעלות תמונות שלה וגבר לא? זו הצעה צודקת, אני באמת אין תשובה על זה. אני, כשאני, סתם דוגמה, יתחיל איתי מישהו ואני אסתכל באינסטגרם שלו ואני אראה אותו מצלם את עצמו, ירד לי. את מבינה? כאילו, ירד. בא לכל סקול. בא לי של פעם. בא לך של פעם. בא לי של פעם, כן. לא אכפת לי גם, את mm, יודעת מאיפה? מ... מ... לא מתל אביב, כן? של פעם. לא יודע, לא מבין, הולך שיעורי תורה, לומד, יודע מה זה אישה. אם אישה הייתה יודעת מה זה גבר, וגבר יודע מה זה אישה, אני אומרת לך, היה פה זוגיות חבל על הזמן. לא יודעים. כל אחד חושב שהוא צריך למלא את הצרכים. אני רוצה את הצרכים, הוא ימלא את הצרכים שלי, והוא אומר, היא תמלא את הצרכים שלי. לא. לא. גבר, זוגיות זה שניים נותנים. שניים, שניים, שניים נותנים. לא אחד נותן והשני רוצה לקבל. זה שניים שנותנים, נותנים, נותנים. לא מפסיקים אף פעם לתת. ואז משהו, יש משהו. נטי, אבל... יש כאלה בחוץ. על... אני רוצה... בש... יש כאלה בחוץ. את יודעת, הייתי באודישן. לתוכנית טלוויזיה, ריאליטי, אוקיי? אהבה אה, ראשונה. אהבה... ש... בנות ש... נכון? יש כמה בנות ובאים גברים כל שלושה ימים. כן. הלכתי לזה, הלכתי לאודישן הזה. וכשבאתי לה... לשבת עם העורכת ועם הזה, הם לא, לא בא להם בטוב שאני באמונה. לא בא להם בטוב שאני כאילו, אתה יודעת, בצניעות, ושומרת שבת. היא אומרת, אין לזה קהל. למה? למה, למה אין לזה קהל? למה? יש לזה קהל יש לזה קהל. ענק. כן. איפה נטע? קהל אחר. זה קני נטע שובבה, והקולית, והמצחיקה, והאימאלה. אבל סבבה, זה קצת יותר צנועה ושומרת שבת. So what? זה לא מתנגש. מה? לא, אז זה, אז נפסל, זה, זה נפסל. כי היא אומרת, אין לזה קהל שלך. אז זה לא שלי. אז זה לא שלך. נכון. את אומרת, הכל זה נכון. אני חושבת, אנחנו צריכות לסיים לצערי הרב, כן. אבל אני <laughs> חושבת, א', שזה קיים בחוץ, ו ובסוף אני חושבת שזה, שאת שאת תראי את זה בסוף, כן. ואולי את גם כאילו צריכה לחפש את זה קצת. יש כן. דברים טובים, יש נשים כן. טובות, נכון. יש מערכות יחסים אמיתיים, נכון, נכון. יש אהבה, יש נאמנות, וואו. יש ביטחון, וואו. יש את הכל. יש את זה. אני, את יודעת, אני בסוף חיה חיים שהם כאילו שגרתיים. אז אני רואה סביבי את המשפחות, את הנשים, בית ספר. זה קיים. קיים גם, יש גם שלא, אבל זה קיים, וזה טוב, וזה עם עליות וירידות, אבל עליות וירידות שפויות של החיים. כן, נכון. ואני חושבת שברגע שתפתחי את העיניים, את תראי את זה, וזה יגיע אלייך, והכי מגיע לך שזה יגיע אלייך. כן, כן. באמת בחורה מהממת, ואת בחורה... חכמה וחדה ומודעת ומפוכחת. נכון. ולא מיפת המציאות mm -hmm. ו- what you see is what you get. לגמרי. לגמרי. וזה שלך, ואני חושבת שהשאלה שאנחנו נסיים איתה זה... כן. כזה בבפנים בבפנים שלך, מה את מאחלת לעצמך? אבל באמת באמת באמת, מה את מאחלת לעצמך? תתכוונני, תאכלי, תצעקי יש לי... פעילות שאני אומרת אותן כל יום אותו דבר, ואני אשנה. אני באמת מאחלת לעצמי, אבל באמת, באמת, להישאר ככה, כאילו להישאר אני באותנטיות, במי שאני, ו... אבל עם הרבה תוספות, אני מאחלת לעצמי זוגיות, ואני מאחלת לעצמי להיות נהבת, ואני מאחלת לעצמי לאהוב, לאהוב ולהיות נהבת, ואני מאחלת לעצמי ש... שנה הבאה אני, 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 בשנה הזאת אני, אני, אני אחווה, אני, אני, אני אהיה בתוך לי בית, אני רוצה בית, אני רוצה בן אדם, אני רוצה, אני רוצה. לצאת מהבית של אימא. לצאת מהבית של אימא שלי, לבית. לגור עם הבן זוג שלך. עם בן זוג שאוהב ונותן ותומך, וכמובן גם אני, אותו דבר. ואולי בת גם. וואי, השם. בנות זה החיים. וואי, ממש. איך יש שני בנים חייו. מניסיון אישי לגמרי. אני מאחלת לך ממש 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 שזה יתגשם, ואני גם מאמינה שיתגשם, כי אני חושבת שבסוף, את יודעת, כנראה היא צריכה לעשות איזושהי דרך. בכל זאת עברת טראומה. נכון. משהו שהגוף צריך, הנפש והגוף צריכים להחלים ממנו. נכון. ואת כל כך רוצה. נכון. ואת כל כך יודעת מה את רוצה. נכון. אז זה יגיע. יגיע. ותודה שבאת היום. תודה, איזה כיף. ותודה שדיברת כן, ככה בכנות כן. ובפתיחות, והיה ממש מדהים, מעניין. מדהים. ממש. אני מאחלת לך שכל מה שתרצי יתגשם. אמן. תודה. תודה, תודה מאמן. תודה מאמן.